ועכשיו, כמו כל שבוע, אנחנו ממשיכים עם הרשימה שלנו. הכותרת הערב היא 10 ערכים שטוב מאוד שצהל מחנך אליהם את החיילים שלו וחתול. זאת הכותרת. 10 ערכים שטוב מאוד שצהל מחנך אליהם את החיילים שלו וחתול. ומי שיגיש את הרשימה הוא הרב יגאל לוינשטיין מהמכינה הקדם צבאית הדתית שבעלי. רק שהוא לא חושב שאלה ערכים שטוב לחנך אליהם, אז כשהוא יגיע, אם הוא שואל, הכותרת היא... עשרת הדיברות זה שופרה דה שופרה. אוקיי, 10 ערכים שטוב שצהל מחנך אליהם את החיילים שלו וחתול, נתחיל במספר 1. 1, פלורליזם דתי. מספר 2. 2, יחס לאחר לשונה. מספר 3. זכויות הפרט, בתוכם שילוב נשים, דגש על שילוב נשים, הוקמה ועדה שנקרא אז בזמנו השילוב הראוי. אני קראתי לו בלתי ראוי, לא יכול להיות שילוב ראוי בין הבנים לבנות. השילוב הבלתי ראוי, הוא קורא לו. מספר 4. במסגרת הפלורליזם מחנכים את החיילים ואת הקצינים ליחס, לחס אל מה שהוא קרא להם גאים, אני לא קורא, לא מעיז לקרוא לזה דבר, סוטים אני קורא להם. סוטים הוא קורא להם! הייתי אומר איך הגאים קוראים לך, אבל זה שילוב בלתי ראוי. בוא רק נגיד שזה כולל את המילים לירד וויאז'ה. העשרה ערכים שטוב מאוד שצהל מחנך אליהם את החיילים שלו וחתול מספר 5. נקודה חמישית, רב תרבותיות. יש תרבות חילונית. מכובד אצל להכיר אותה, נלקחים קצינים, קורסים, בד אחד, להצגות תיאטרון בהבימה, בקאמרי, בהם יש ערכים הכי חמורים שאפשר בכלל לעלות על דעתנו בנושא חינוך ללחימה, לצדקת הדרך, ערכים של תבוסתנות, גם יש מה שנקרא פריצות. פריצות מה שנקרא, מספר 6. אי פגיעה בחפים מפשע, ככה הם קוראים לזה. אנחנו עוברים עכשיו באושוויץ סדרת חינוך שבשטחים הכבושים לא נהפוך להיות נאצים. איזה שטויות נאצים? אתה מפריד בין גברים לנשים, בין גייז לסטרייטים, לא בין נוצרים ליהודים. אז מה בכלל הקשר לנאצים, מה? אמר לי, מה? אמרתי, הזרם הרפורמי הוא לא זרם ביהדות. אמר לי, למה? אמרתי, לא... זה זרם בנצרות. בבקשה, הוכחה, אין קשר לנאצים. הנאצים, גם יהודים רפורמים, הם החשיבו בתור יהודי. אז זאת הייתה הראשונה שלנו הערב, 10 ערכים שטוב שצהל מחנך אליהם את החיילים, אבל לוינשטיין לא חושב ככה וחתול. אם אתם חייבים לדעת, מספר 8 היה כללי פתיחה בסנה בוער, ואחר כך היה עוד משהו על נטרול מחבל, ואז בסוף אלאור עזריה הגיע. למה חתול? התקבלת. לסיירת שצריכה לאסוף חתולי רחוב ולעשות להם טרנספר, כי שר החקלאות, אורי אריאל, לא מוכן לסרס אותם בגלל ההלכה. האיש הזה, יגאל לוינשטיין, הוא לא לבד. יש חברי כנסת שחושבים כמוהו, יש מאות רבנים שחתמו השבוע על עצומה לטובתו, הוא חינך כבר דורות שלמים של חיילים, לוחמים קרביים שיצאו מהמכינה הזאת בלי, ויש סכנה שחלקם גאים בדברים שהוא אמר, או סוטים בדברים שהוא אמר, אי אפשר לדעת, והנה הבעיה. אוקיי? הערכים האלה, הדמוקרטיים, הליברליים, המודרניים, שלוינשטיין כל כך מתנגד אליהם, בגללם לצהל יש נשק מודרני כמו F-35 וכיפת ברזל ושיתוף פעולה מודיעיני ולוחמת סייבר. האמריקאים לא היו נותנים את כל זה למדינת הלכה של הומופובים פנאטיים. אוקיי, לסעודיה הם כן נותנים. אבל זה רק כי אלוהים נתן לסעודיה נפט. אלוהים הוא כמו צהל, לפעמים גם הוא עושה שיבוצים לא פרים. קדימה! קדימה, ישראל צריכה להחליט, או שאנחנו מדינה מודרנית מערבית עם צבא מתקדם ונשק משוכלל, או שאנחנו חיים לפי חוקי ההלכה, ולמקרה של לוינשטיין והתומכים שלו ינצחו, וישראל תתנהל על פי ערכי התורה, בואו נכין את צהל, אוקיי? איך הוא יכול להילחם עם כלי נשק מהתורה? אין לי פתרון לבעיית המנהרות כולה, אבל אפשר לסתום 3.5 מנהרות בעזרת 7 הפרות השמנות. אתה רוצה לדעת איך אני הגעתי לזה? באלגברה? אחת מכל צד של המנהרה. באלגברה, נכון! למרות שאורנה... למרות שאורנה... מספיק שאת סותמת את המנהרה באיזשהו קצה, וזה לא יעיל יותר. מה אכפת לך שהם ילכו נגיד את כל הדרך ואז ייתקעו בתחת של פרה מלמטה? אכפת לה בגלל הפרה. קודם כל כבר הפרות שמנות שם, אז בוא נסתום את ה... אני האמת הייתי בשוק מזה שלמנהרה יש שני צדדים. אורנה, אם יש תחום אחד, אם יש תחום אחד שהיינו חושבים שתצטיינים... זה בחורים של מנהרה. אפשר לקחת את כל הבנים של האויבים שלנו, להשליך אותם ליאור, ולגבות על זה 2,500 שקל לשבועיים קייטנה. זה גומר אותם כלכלית. אני אומר, לפני כל מלחמה נקריב קורבן. אוקיי? לפני כל מלחמה נקריב קורבן.
ולמלחמה הבאה אנחנו מסודרים, כאילו, כי בוגי, אז... מסודרים. למה כל דבר 70 שנה עד שיש הכרעה? למה אי אפשר פשוט לגמור את הדברים תכלס? כמו נגיד בקרב של דוד וגוליאת, שהם הביאו את הכי רולה שלהם, אסמאעיל הנייה כזה, ואנחנו נשלח נער צעיר, יפה עיניים, תמים, משפחה פשוטה, לא ידועה. נגיד, אח של בר יפאלי. אם הוא לא נצליח אותו עם רוגטקה, שיביא לו כמו לרסר, שווארמה, בלאפה. אתם יודעים שכל השבוע אני חולם על בר יפאלי מפוקסלת. וואו. משהו אחר לגמרי. יש מצב שאתה חולם על בר יפאלי רגילה ורק תעשן בלי משקפיים, אז אני אראה לך בכלל. יכול שאתה חולם על בר יפאלי, אבל אחרי מה שעשית לה בחלום היא מפוקסלת? יואו, אבל ראיתם איזה כתב אישום מזעזע נגד אופק בוכריס? פשוט נורא, נורא. לדעתי אבל, הוא יכול לצאת מזה, יש לו סיכוי לצאת מזה, הוא יוכיח שהחלט והקצינה הן גויות טובות מראה. צה"ל צריך עזרה במיגור ההטרדות המיניות, אז אפשר להחזיר את פסוקו של יום, לחייב את המפקדים כל יום לעשות פסוקו של יום. ככה לפחות נדע איפה אצבע אחת שלהם נמצאת. קדימה, לישראל יש שתי אפשרויות, או שאנחנו מדינה מודרנית, מערבית, עם צבא מתקדם, עם נשק משוכלל, או שאנחנו רוצים לחיות כמו בתקופת התורה, אז בואו, נכין את צה"ל. איך הוא יכול להילחם עם כלי נשק מתקופת התורה? חוצים את הים משניים. זה עוזר לצוללות שלנו לבצע את התפקיד שלהם, שזה להצטלם עם ביבי. אם אלוהים יכול לעצור את השמש בגבעון, אז הוא בטח גם יכול להזיז אותה קצת, שתדפוק לבצלם את כל התמונות האלה. צריך לעשות מכת קינים. מכת קינים. עכשיו, מי נדבק בקינים הכי מהר? ילדים קטנים. אין מי שיעשה פיגועים. מקור ביטחוני מהמשפחה שלי מסר ש... אמא שלך, מה זה מקור ביטחוני? מקור ביטחוני מהמשפחה שלי. מקור ביטחוני מהמשפחה שלי. היא הייתה משנה לראשה. היא הייתה שם, היא עזרה המון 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 להקמת המדינה. מקור ביטחוני... אמא שלי, כן, בקיצור. יש משהו חדש, זה נקרא מבצע יוסף. יחידה מאוד סודית תלביש את כל הגברים של עזה בכותונות פסים, ואז אחים שלהם שיקנו בהם יחפרו בורות ויזריקו אותם פנימה. הם גם לא יוכלו לצאת מרוב בושה מהבור, כי הכותונות הם דווקא עם פסים לרוחב. נשמין. במקום לתחון חיילים במשימות אבטחה, מעלים את בת שבע להתרחץ על הגג, המתנחלים מסתכלים, נהנים, גומרים לצפות, עושים קליר היסטורי, שכחו את הקשר ההיסטורי של עם ישראל לארץ. אם אלוהים יכול לברוא את כל העולם בשבעה ימים, אז הוא בטח יכול לברוא ב-11 דקות מטען חבלה על המחבל של אלאור עזריה, ולחסוך לנו את כל המשפט הזה. למרות הרצון הטוב, אני לא הייתי ממהרת לשלב דתיים בלוחמה אלקטרונית, כי הם יורים ויורים כמו משוגעים, כי יש להם כל הזמן צלב מול העיניים. כן. המפקד, המפקד עדיין עבודה זרה על המסך, מה לעשות? אורנה, איזה כלי נשק מחזיקים ככה? מה את מחזיקה? שיצד הערפדים. תדמייני שקט, זה לא כינור, את לא צריכה להניח על זה. אם את יורה עם האוזן על הקט, אז אין כלום. אבל אני רואה את הצלב. פה, בשקע של הכתף. איפה השקע? להרים את הרגליים. החרדים הם עושים טעות עם הגז בירושלים, כי זה הכל בסך הכל עניין של טרמינולוגיה. מה אכפת להם אם הם מעלים את ירושלים לראש שמחתם או מרימים? אני קראתי שעצרו את אישי שליסל כשהוא כבר בכלא. איך זה? זה נגד הטבע. זה די קרה, ויגאל, המין של ההומואים באמת סוטה, כאילו דובים, דילדו כפול, גולדן שאור, אבל לא כל דבר, כבוד הרב, צריך להיות קשור למין. כבוד הרב, אפשר גם סתם ראות, כמו בכל הישיבות, להתפלל יחד, להחזיק ידיים מתחת לפרוכת, לשבת על ברכי הרב, לרדת, לא, לא. זה לא טוב, זה קשור למין! זה לא טוב, זה היה קשור למין. זה כבר סוטה. נכון, זה כבר סוטה היה. אוקיי, זה מספיק, הנקודה הברורה, כל הכבוד. כל הכבוד לנוער מהציונות הדתית שהולך לקרבי ואחר כך לקצונה, אבל את הערכים בצה"ל קובע הרמטכ"ל, לא הרב. וכל הכבוד לאנשי המכינות הצבאיות שתומכים עכשיו בגייז, אבל לשנות את השם ממכינה למרימה... לא יודע, לא יודע, אולי תיפטרו רק מהרבנים האלה, וזה הכל.